אחד אם יש דרך אחת או לא. נגדיר מה זה, מה זה הערה. אני נגיד נקרא לזה ערות או שחרור, בנגן ש... לא יודע מה זה ערות ושחרור, אז ראיתי, הערה מבחינתי, אם את ערה או משוחררת, את לא בהערה. כי את עדיין כבולה לשיגון של אני משוחררת. מה, אסור לי להיות בכלא? מה יש לך משוחרר כל הזמן? לא, אבל זה... רוצה לישון. מה, לא. אתה ער. אני רוצה לישון, עזוב אותי מלהיות ער. אבל זה הגדרה מבחוץ, היא תמיד תשמע לא נכון. אז תנסי להגדיר פחות. הנה, תתארי. תגידי, אין הגדרה. תגידי, זה ביטי. תגידי, זה ללא הגדרה. זה יותר קרוב להגיד שזה לא הגדרה, אפשר להגיד שזה מודע כער. אז אם זה באמת לא הגדרה, אז כל האנשים יכולים לתבוע. רגע, שנייה. רגע, לא משנה משנה, אבל היא רוצה שהיא... רגע, יש פה איזה שנייה. היא באופן מוגדר. אם בסוף הערה זה ללא הגדרה, אז אולי כולם כבר מוארים, כי זה לא מוגדר בכלל. אבל זה הכן, השאלה אם אתה מצליח להגדיר את הלא מוגדר. לא משנה, אוקיי. אולי לא אכפת לך אם אתה חי ומת. לא אכפת לך אם אתה חי ומת. אני אסביר לכם עוד פעם. אם לא אכפת לך אם אתה חי ומת, אז אתה לא בהערה. כי אתה עדיין נעול על אחדות. לא, אין הבדל. אבל זה לא באמת. כשאני אומר אין הבדל, זה לא, ובסוף הבנתי שאין הבדל. זה לא הערה. אין הבדל פירושו שאני מבדיל. אבל אין, ובאמת מבדיל. מבדיל. עם כל הסקלה של הרגשות. עם הכעס והפחד והאימה והדיכאון והעצבות והאהבה והתאהבות והתמכרות עם כל התחושות. אבל אין הבדל בין התחושות האלה לכלום. זה נקרא אין הבדל. תבין את הכוונה? זה לא. ובסוף הבנתי שאין הבדל בין אש לאם, ואז לא, אבל אין הבדל בין אש לאם, אם תלך, מה אני באמת מתכוון לומר, שאין הבדל בין יש הבדל לאין הבדל, ולכן בסוף אני בחוויה של מבדיל. אבל אני לא באמת חווה את זה כמו מבדיל. אתה מנסה לב, תראה, יש עובדתית. אתה עכשיו תסתכל על אנשים. ברחוב, בסדר? אתה חושב שהם חווים רגשות מסוימים? הם חווים, אתה רואה שהם כועסים, מתעצבנים, נכון? אתה חווה את הרגשות האלה? לפעמים לא. זאת אומרת שאתה לא מחובר לסך כל הדברים. יש מציאות שיש בה אין סוף צורות רגשיות. נגיד שבשכל אתה מחובר לכל צורות המחשבה. אתה אומר, אין בעיה, כל צורת מחשבה שתביא לי, אני יכול לחשוב אותה. נגיד. אבל ברמה הרגשית, יש סקאלה של אין סוף רגשות אפשריים, רגש של דיכאון משולב בשמחה, מהול בעצב ועם קצת זה. יש אין סוף צורות של רגשות, אבל הטווח הרגשי שלך הוא מאוד מסוים. הוא לא נע מצד לצד ב... יכול שזה מה שכרגע. אה? אולי יש שם בילדות היה משהו. לא בילדות, בזיכרון האחרון שלך, בחוויה שלך של היום, בסדר? ביום יום שלך. ביום יום שלך, אתה נמצא במה שנקרא אחדות, אומר אחרות. לא אומרת אחדות, אתה נמצא על האחד. אתה מדי פעם בא לבקר אותנו, מה צריך לעשות? לאכול? אוקיי, אוכל, יאללה. אז יש שהרכב לא ייכנס בי, זו שמאלה, נכנס. אבל החוויות הן די מצומצמות. כי אתה בראש שלך משוכנע שאין הבדל. יפה. אבל כשאתה בראש שלך משוכנע שאין הבדל, זה אומר בעצם שאתה משוכנע שיש הבדל בין להבדיל ללא להבדיל. כשאתה משוכנע שאין הבדל בין לחיות ללמות, זה אומר בעצם שאתה משוכנע שיש הבדל בין להבדיל בין לחיות ללמות, ולא להבדיל בין לחיות ללמות, אתה מבין? הם מאוד מפחדים. אני מדבר על אקטיביות מסוימת, שמשוכנעו דרך אקטיביות. לא, בחוויה שלך. החוויה שלך היא לא משתנה. בחוויה שלי אני לא... יש לך חוויה, תקשיב, החוויות שלך משתנות ברמה החיצונית. אבל גם לא כל כך הרבה. יש לך חוויה מאוד בסיסית שכמעט לא משתנה, שהיא מקיפה את סך כל החוויות שלך. אצלך, החוויה שכמעט לא משתנה אצלך, זה החוויה שאומרת שאין הבדל. החוויה הדומיננטית ביותר שלך, זאת חוויה שאומרת אין הבדל. מה זה משנה? זה לא משנה. זה לא שניים. זה אחד. זה שווה. הכל זה מחזוריות. חיים ומתים כחלק מהחיים. המוות הוא חלק מהחיים, העושר והעניים רק שני צדדים שונים של אותו מטבע. אתה תמיד, עכשיו אתה, הראש שלך נמצא שם. ואז איפה אתה לא נמצא? בהיפוך שלו. רק שאני אמות, רק שאני אפסיד, רק שאני יקרה לי. איזה כיף שקרה לי, איזה כיף שזה. אתה לא שם, אתה שם ולא שם. זאת אומרת שכשאתה נמצא באין הבדל,
אתה בעצם נמצא במקום שמבדיל בין אין הבדל לבין יש הבדל. אתה מבין? עכשיו מה... איך אני יכול להגיע למצב שאתה מדבר עליו? שגם וגם? עכשיו אתה מספיק, זה? ולכן נסדבר איתך אחרי הפסקה. בסדר? הבנו? תקשיבו, בשורה התחתונה יש פה מלא כיווני מחשבה. כל אחד שיקח, יעשה עם זה סלט, ואחר כך יאכל אותו ויקיא אותו, ואם יוצא יאכל אותו פעם.